דף מ' עמוד ב' ראינו במשנתנו ועל כולן אם אמר שהכל יצא. זאת אומרת, על אף שלכל מין יש את הברכה המיוחדת לו, בכל אופן אם הוא טעה ואמר שהכל נהיה בדברו, יצא ידי חובתו. דורש על כך רבי אלימלך בידרמן ואומר, ועל כולן, על כל הצרות, על כל הקשיים, על כל האתגרים שאדם עובר בזה העולם, אם אמר שהכל נהיה בדברו, אם אדם יודע מי המסובב, אם אדם יודע מי הביא את זה אליו, ויודע שהכל נעשה במאמרו יתברך, יצא, הוא יצא בעזרת השם מכל הצרות, כיוון שהוא מאמין ויודע מי מביא את זה עליו ושזה לטובה, יצא בעזרת השם מכל צרותיו. מביאה גמרא מחלוקת תנאים בעניין הזה, ובוא נראה אותה בתוכו. ועל כולן אם אמר שהכל נהיה בדברו יצא איתמר, רבונה אמר חוץ מן הפת ומן היין. נכון שהכל על כל הדברים יצא ידי חובתו, אבל פת ויין, כיוון שחשיבותם כל כך גדולה, גם אם יאמר עליהם בטעות שהכל נהיה בדברו, לא יצא ידי חובתו. ואילו רבי יוחנן אמר, אפילו פת ויין, גם כן אם ברך עליהם שהכל נהיה בדברו, יצא ידי חובה. אומרת הגמרא נעימה כתנאי, בוא נאמר שמחלוקת האמוראים של רבונה ורב יוחנן כבר נשנתה בזמן קדום יותר כמחלוקת תנאים, שכתוב כך, אדם ראה פת ורוצה לאכול עכשיו לחם, ומברך בצורה כזו, אמר כמה נאה פת זו ברוך המקום שבראה, יצא ידי חובתו. אותו דבר, אדם ראה תאנה ואמר כמה נאה תאנה זו ברוך המקום שבראה, יצא ידי חובתו, דברי רבי מאיר. רבי יוסי חולק על כך ואומר, כל המשנה ממטבע שטבעו חכמים בברכות, ואומר נוסח אחר, לא יצא ידי חובתו. נעימה רב אונה דמר כרבי יוסי, כפי שרבי יוסי אמר שהמשנה ממטבע שטבעו חכמים לא יצא ידי חובתו, כך רב אונה אומר שהמברך על פת ועל יין שהכל נהיה בדברו לא יצא. רבי יוחנן דמר כרבי מאיר, שכפי שהוא אומר בריך רחמנה, ברוך המקום שברא, כך יצא גם שהוא אומר שהכל נהיה בדברו. דוחה הגמרא ואומרת לא, מחלוקת התנאים אינה קשורה כלל למחלוקת האמוראים. אמר לך רב אונה, ענה דאמרי אפילו לרבי מאיר. גם רבי מאיר שאומר שמה שיצא ידי חובתו, כשאומר כמה נאה פת זו ברוך המקום שברא, עדיין יאמר שאם אמר שהכל נהיה בדברו לא יצא ידי חובתו. ומדוע? עד כאן לא קמה רבי מאיר, אלא איך דקמד קרשמי דפת, הוא מזכיר ואומר פת, כמה נאה פת זו, אז יצא ידי חובתו. אבל כשאומר שהכל נהיה בדברו, שהוא כלל לא הזכיר את הפת, לא יצא. אבל איך דלא קמד קרשמי דפת, אפילו רבי מאיר מודה שלא יצא ידי חובתו. וכן רבי יוחנן אמר לך, ענה דאמרי אפילו לרבי יוסי. אני גם רבי יוסי שאומר שלא יצא ידי חובתו כי הוא שינה מטבע שטבעו חכמים, אם הוא יאמר שהכל נהיה בדברו יצא, מדוע? עד כאן לא כמה רבי יוסי אתם לגבי פעת, לגבי תאנה, אלא משום דקאמר ברכה לא, דלא תקנו רבנן. הוא אומר נוסח שאין אותו בכלל, אין בה מאגר ברכות שתקנו חכמים, אין נוסח של כמה נאה פעת זו ברוך המקום שבראה, אבל אם הוא בריח שהכל, שזה כן מטבע שטבעו חכמים, על אף שזה לא תואם למין שכרגע הוא אוכל אותו, בכל אופן, אם הוא טעה, יצא ידי חובתו. אבל למה שהכל נהיה בדברו, דתקינו רבנן, אפילו רבי יוסי מודה שיצא ידי חובתו. מביאה הגמרא מעשה, בנימין ראיה קרח ריפתא, בנימין הרועה, קרח ריפתא אכל לחם ואמר, לאחר שהוא אכל, הוא ברך ברכת המזון בצורה כזו, בריך מרי דאי פיתא, ברוך אדונו של הלחם הזה, וזו הייתה ברכת המזון שלו. אמר רב, יצא, הוא יצא ידי חובתו בברכת המזון. שואלת הגמרא, איך ייתכן, הוא הרי לא הזכיר פה שם. ולפי רב ברכה שאין בה הזכרת שם לא נחשבת כלל לברכה, חייבים לומר ברוך אתה השם, והוא לא הזכיר את שמו של הקדוש ברוך הוא. ואמר רב, כל ברכה שאין בה הזכרת השם אינה ברכה. עונה הגמרא, דאמר בריך רחמנה מראה דאי פיתא, הוא כן אמר בריך רחמנה רחמן, שזה הזכרת שמו של הקדוש ברוך הוא, מראה דאי פיתא, ועל כן רב אמר יצא ידי חובתו. שואלת הגמרא, והבעינן שלוש ברכות, ברכת המזון מדאורייתא בכל אופן מורכבת משלוש ברכות, ברכת הזן, ברכת ההודעה נודה לך, ובני ירושלים, ברכת רחם ובני ירושלים. ואם כן, כאן הוא אמר רק בריך רחמנה מראה דאי פיתא, איך יכול להיות שיצא ידי חובתו בברכת המזון? עונה הגמרא, מה יצא דקאמר רב נמי, יצא ידי ברכה ראשונה. גם רב שאומר יצא ידי חובתו, הוא לא התכוון לכל ברכת המזון, הוא יצא רק ידי חובת ברכת הזן. ואם כן, לאחר שאמרת לי שהוא גם הזכיר בריך רחמנה, וגם מה שיצא ידי חובתו פירושו רק ידי ברכה ראשונה, אם כהן שואל את הגמרא, מהי כמשמלן? זה כבר פשוט. כתוב מפורש שברכת המזון נאמרת בכל לשון, ואם כן, הוא אמר את ברכת הזן בלשון קצת שונה, בלשון ארמית, בריך רחמנה מראה ידי פיתה. למה שלא יצא ידי חובתו? שואל את הגמרא, מהי כמשמלן? אף על גב דאמרה בלשון חול, זה החידוש הגרנדיוזי של רב, שעל אף שהוא אמר את ברכת המזון, את הברכה הראשונה בלשון חול, יצא ידי חובתו? ואלו נאמרים בכל לשון, הדברים דלהלן יכולים להאמר בכל לשון שאתה מבין, ואלו הן פרשת סוטה, אישה שמביאים אותה לבית המקדש להשקות אותה מי סוטה, וידוי מעשר, גם כן לאחר שאדם מקיים את כל דיני המעשר, הוא מגיע ומתוודה לקדוש ברוך הוא על כך, קריאת שמה ותפילה וברכת המזון, ואם כן כתוב מפורש במשנה שברכת המזון נאמרת בכל לשון, ומה רב בא להשמיע לנו בסיפור של בנימין הרועה? עונה הגמרא ואומרת, אי צריך, סלקא דתא חמינא,
אנה מילה בלשון חול, כי איך ידתקינו רבנן בלשון קודש. הייתי חושב שרק אם הבן אדם תרגם סימולטנית את המילים מלשון הקודש ללשון חול, אז יצא ידי חובתו. אבל בסיפור שבנימין הרואה שהוא לא תרגם ממש מילה על מילה את ברכת הזן לארמית, אלא הוא אמר ברכה כוללת יותר, הייתי חושב שלא יצא ידי חובתו. אבל לא אמרה בלשון חול, כי איך ידתקינו רבנן בלשון קודש, אימה, הייתי חושב שלא יצא ידי חובתו. לכן כמש מעל רב שאפילו אם הוא ברך בארמית בלשון חול, ואפילו לא בתרגום מלא ומדוקדק של הברכות בלשון קודש, בכל אופן יצא ידי חובתו. חוזרת הגמרא לדין של רב שהזכרנו כאן בדרך אגב ומרחיבה בו. גופה, אמר רב כל ברכה שאין בה הזכרת השם אינה ברכה. זה שיטת רב. רבי יוחנן חולק ואומר כל ברכה שאין בה מלכות אינה ברכה. לא מספיק להגיד ברוך אתה השם, אלא צריך להגיד ברוך אתה השם מלך העולם, להזכיר את מלכותו של הקדוש ברוך הוא, ורק אז זה נחשב ברכה לדעת רבי יוחנן. אמר הבאי, כבתי דרב מסתבר, מסתבר כדעת רב שמספיק רק הזכרת שם השם. למה דתניה כתוב בפסוק לגבי מעשרות? לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי, כך אומרים בוידוי מעשר. ודורשת הגמרא, לא עברתי מלברכך, ברכתי כשאכלתי, כשהפרשתי מעשרות ברכתי, ולא שכחתי מלהזכיר שמך, בברכה שברכתי הזכרתי שם השם. ואם כן אנו רואים כרב שצריך להזכיר את שמו של השם יתברך, אבל ואילו מלכות לא קטני, לא מוזכר שם שצריך גם להזכיר את מלכות שמיים. ורבי יוחנן יענה ויאמר, תני ולא שכחתי מלהזכיר שמך ומלכותך עליו. כשאומר ולא שכחתי, פירושו להזכיר שמך ומלכותך, ורק אז זה נחשב לברכה, כיוון שיש בה גם הזכרת השם וגם מלכותו. אומרת המשנה, המשנה ממשיכה לדון בדיני ברכות, מה מברכים על דברים נוספים, ועל דבר שאין גידולו מן הארץ, אומר שהכל נהיה בדברו. ואפילו על החומץ ועל הנובלות ועל הגובי, חומץ זה יין שהחמיץ, נובלות נראה בגמרא מה זה, ועל הגובי שהם חגבים, על אף שהם מיני כללה, מברכים עליהם שהכל נהיה בדברו. רבי יהודה חולק ואומר כל שהוא מין כללה אין מברכין עליו, ועל כן חומץ שזה יין שהתקלקל, נובלות שנראה בגמרא, וגובי שזה חגבים שמגיעים להשחית את גידולי הקרקע, כיוון שהם מין כללה, לא יברכו עליהם. היו לפניו מינין הרבה, הרבה סוגי מאכלים. רבי יהודה אומר אם יש ביניהם מין שיבה עליו הוא מברך, וחכמים אומרים מברך על איזה מין שירצה, מה שיותר חביב לו, החשיבות של חביב גוברת על החשיבות של מין שיבה. מביאה הגמרא ברייתא תנו רבנן, על דבר שאין גידולו מן הארץ, כגון, מביאה הגמרא דוגמאות, בשר בהמות, חיות ועופות ודגים, אומר מברך עליהם שהכל נהיה בדברו, וכן על החלב ועל הביצים ועל הגבינה, אומר שהכל. עכשיו מביאה הגמרא מאכלים שבעיקרון הברכות שלהם משודרגות יותר משהכל נהיה בדברו, כיוון שהם החמיצו, התקלקלו, התאפשו, הברכה שלהם יורדת רמה כביכול לשהכל נהיה בדברו. על הפת שאיפשה, יורד מהמוציא לשהכל. אותו דבר על היין שהקרים, קצת התקלקל, יורד מהגפן לשהכל. ועל התבשיל שעבר צורתו, מה שהייתה ברכתו קודם, האדמה, המזונות, לא משנה, גם כן אומר שהכל. על המלח ועל הזמית, על מי מלח ועל קמעין ופטריות, גם כן מברך שהכל נהיה בדברו. הגמרא מתמקדת בכך שאמרנו שעל קמעין ופטריות מברכים שהכל נהיה בדברו, משמע שהם לא נחשבים לגידולי קרקע. לממרא דקמעין ופטריות לאו גידולי קרקע נינו, והתניא, הנודר מפירות הארץ, אסור בפירות הארץ ומותר בקמעין ופטריות. אדם שאוסר על עצמו בנדר ליהנות מפירות הארץ, מותר לו בקמעין ופטריות, אבל אם הוא יאסור על עצמו, ואם אמר כל גידולי קרקע עליי, אסור אף בקמעין ופטריות, ואם כן תראה שקמעין ופטריות, על אף שהם לא נחשבים כפירות הארץ, אבל כגידולי קרקע הם נקראים, ומדוע מברכים עליהם שהכל נהיה בדברו, ואתה אומר לי מפורש שכל הדברים הללו הם דבר על דבר שאין גידולו מן הארץ. אמר אביי, אמנם מיר ברב ומערה, אבל מין כלו ינקה מערה. אמנם גידולי קרקע הם נחשבים, אבל כיוון שהם לא יונקים מארץ, על כן לא מברכים עליהם אדמה, אלא שהכל. שואלת הגמרא, ועל דבר שאין גידולו מן הארץ קטני, הרי הברייתא כותבת במפורש, שברכת שהכל מברכים, על דבר שאין גידולו מן הארץ, ואילו אתה אומר לי פה מפורשות, שקמעין ופטריות נקראים דבר שגידולו מן הארץ, ורק לא יונקים מהקרקע. אומרת הגמרא, תני על דבר שאין יונק מן הארץ. באמת תשנה את לשון הברייתא ותאמר שכל הדברים שמברכים עליהם שהכל, זה דבר שאין יונק מן הארץ, כי יש לנו את הקמעין ופטריות שכן גדלים מן האדמה, ורק אינם יונקים מן האדמה, וברכתם שהכל נהיה בדברו. ראינו במשנתנו שעל הנובלות, לפי תנא קמא מברך שהכל נהיה בדברו, ורבי יהודה אומר כיוון שהם מין כללה, אין מברכין עליהם כלל. מברר את הגמרא מהי נובלות, מה זה הדבר הזה שנקרא נובלות. רב זרע ורבי לאה נחלקו בכך. אחד אמר בוש לקמרא, זה תמרים שהבשילו יותר מדי וכבר נשרפו מהשמש, וקשים והבשים וכמעט שאינם ראויים לאכילה. ואילו השני אמר ואחד אמר פירושו תמרי דזיקה, זה תמרים טובים רק הם פשוט נשרו מהרוח ולא בן אדם כתף אותם. מביאה הגמרא ואומרת נן, הרי ראינו במשנתנו, רבי יהודה אומר כל שהוא מין כללה אין מברכין עליו. בישנם הלמן דאמר בוש לקמרא, אדם שאומר שהנובלות זה בוש לקמרא, זה התמרים האלה שנשרפו מהשמש, אז אני מבין מה פירוש מין כללה, הם כמעט ולא רואים לאכילה, ועל כן אומר רבי יהודה
אל תברך עליהם. אבל אלא למד אמר תמרי דזיקה, מים מן כללה, זה תמרים מצוינים, איכותיים, טובים, הם פשוט אדם לא כתף אותם, אלא הם נשרו לבד מהרוח. למה הם נחשבים למין כללה? עונה הגמרא ואומרת, אתה צודק, השערה, מה שרבי יהודה אמר שנחשב למין כללה, הוא לא מדבר על הנובלות, והוא יודע שבנובלות יברכו בורא פרי העץ, כיוון שהם תמרים מצוינים. מה שהוא אמר שמין כללה, הוא מתכוון על חומץ ועל גובי, שהם באמת מין כללה. הגמרא מביאה גרסה קצת שונה לשאלה הזאת ואומרת כך, איקה דאמרי, בישלמה למאן דאמר בוש דקמרה, אז היינו דמברכין עליהו שהכל ולא בורא פרי העץ, לפי תנא קמא מובן למה מברכים עליהם שהכל, כי הם לא כל כך ראויים לאכילה, אלא למאן דאמר תמרי דזיקה, שהכל בורא פרי העץ מבא אלה לברוך, איזה פרי טוב ואיכותי. אלא אומרת הגמרא, באמת סוגרת הגמרא את הדיון ואומרת, הנובלות שמדובר כאן במשנתנו, ברור שמדובר בבוש לקמרה, ואם כן מובן למה זה מין כלל לפי רבי יהודה, וגם למה לפי תנא קמא מברכים על זה בורא פרי העץ. אלא מגיעה הגמרא למסקנה, שבמשנה שלנו כתוב נובלות, באמת לפי כולם מדובר בבוש לקמרה, שנשרפו מכוח השמש, ועל כן תנא קמא אומר שברכתם שהכל, ולכן גם רבי יהודה אומר שהם נחשבים למין כללה, ואף אחד לא חולק על כך. המחלוקת שיש בין רב זרע לרבי לה, אם זה בוש לקמרה או תמרי דזיקה, בכלל נאמר לגבי מקום אחר לגמרי, לגבי דיני דמי. יביאה הגמרא ואומרת, אלא בנובלות סתם הכולי אלמה לא פליגה דבוש לקמרה נינו. כי פליגה בנובלות אמרה, דתנן, כתוב לגבי דמי. פירות שאתה לא יודע אם יסרו אותם או לא, אתה קונה אותם מהארץ, אתה חייב להסר. ישנם דברים שכיוון שהם כל כך זולים וגרועים, אנו אומרים, כנראה המארץ הזה יסר, אין בזה חיסרון כיס, לא מפריע לו להסר אותם, ועל כן אנו אומרים, אם אתה קונה את זה מהארץ, אתה לא צריך להסר. מה זה הדברים האלה? דתנן הקלין שבדמי, השיטין והרימין והעוזרדין, בנות שוח ובנות שקמה וגופנין ונצפה ונובלות אמרה. ובנובלות אמרה האלה נחלקו רב זרע ורבי לה בפירושם. אבל במשנתנו ברור שזה בוש לקמרה והכל בא על מקומו בשלום. מסבירה הגמרא את דברי המשנה בדמי, מה זה כל פרי? מסבירה הגמרא השיטין, מה זה אמר רבא בר חנה, אמר רבי יוחנן, מין תאנים. רימין זה הפרי שנקרא קנדה, העוזרדין זה טולשה, בנות שוח אמר רבא בר חנה אמר רבי יוחנן תאנה חיוורת, זה תאנים גרועות, ועל כן אנו אומרים שעם הארץ ככל הנראה ייסר אותם, ואם אתה קונה את זה ואינך יודע אם זה מאוסר או לא, אתה לא צריך להסר. וממשיכה הגמרא ואומרת, בנות שקמה אמר רבא בר חנה אמר רבי יוחנן זה דובלה, גופנין זה שילה, גופנה זה ענבים כבר שגדלים ממש בשילי העונה, שהם כבר הרבה פחות ראויים למאכל. נצפה זה פרחה, כמו שראינו שזה הצלף בדפים הקודמים. נובלות תמרה, כאן נחלקו רבי לה ורב זרע, אחד אמר בוש לקמרה ואחד אמר תמרי דזיקה. עדיין מקשה הגמרא ואומרת, בישלמה למאן דאמר בוש לקמרה, מי שאומר שהנובלות תמרה זה בוש לקמרה, זה תמרים שנשרפו, אני מבין למה הוא אומר רק בדמי באמת לא צריך להסר, אבל אם זה ודאי, אתה יודע שלא יסרו, אתה צריך להסר, כיוון שזה עדיין ראוי לאכילה בשעת הדחק. אבל לפי מי שאומר שזה תמרה דזיקה, יש דין מיוחד שהפקר פטור ממעשר, ועל כן זה לא רק בדמי, גם אם אני יודע ברור שלא יסרו מזה, עדיין אני אמור להיות פטור ממעשר, כיוון שזה הפקר. בישלמה למאן דאמר בוש לקמרי, היינו דקטני, הקלין שבדמי, אז ספקן הוא דפטור, אבל דען חייב. אלא למאן דאמר תמרי דזיקה, ודען חייב, הפקר ענינו והפקר פטור ממעשר. אחא במעסקינן שעשאן גורן, וכיוון שעשאן גורן על אף שזה הפקר, חייב במעשר, כפי שנראה גם כן לגבי לקט שכחה ופאה. ומגיעה המשנה לומר לנו, על אף שהמארץ עשה מזה גורן שחייב במעשר, אם זה רק דמי, אינך פטור ממעשרות. לקט פירושו כשאדם אוסף את היבול בשדה ובו השאיר שיבולת אחת, הרי היא לעניים, וכן שהוא אוסף את העומרים אם הוא שכח עומר אחד בשדה הרי הוא לעניים, וגם יש דין מיוחד של פאה שמשאירים בסוף השדה פינה מיוחדת לעניים. כשעניים לוקטים מזה הרי הם פטורים ממעשר, אבל אם הם יעשו מזה גורן הם יתחייבו במעשר. ועל כן אנו אומרים לך כאן, דלך, אלף במקרה שזה חייב במעשר, אם זה דמי, אתה פטור. אך אב מעסקינן שעשאן גורן, דאמר רבי יצחק אמר רבי יוחנן משום רבי אליעזר בן יעקב, הלקט והשכחה והפאה שעשאן גורן הוקבעו למעשר. ומביאה הגמרא גרסה שונה קצת לשאלה, איקא דאמרי קושייה קצת שונה. בישלמה למאן דאמר תמרי דזיקה, היינו דאחא קרעי לנובלות סתמה, ואת אמקרעי לתמרה. במשנתנו כתוב נובלות סתמה, כיוון שנובלות שמה זה בוש לקמרה, ואילו נובלות תמרה שכתוב במסכת מאי, פירושו תמרי דזיקה. אבל לפי מי שאומר שבשניהם הפירוש אותו דבר, ובשניהם זה בוש לקמרה, מדוע הגמרא שינתה בלשונה, היא יכלה לומר בשני המקומות או נובלות, או נובלות תמרה, מדוע כאן כתוב כך וכאן אחרת. בישלמה למאן דאמר תמרי דזיקה, היינו דאחא קרעי לנובלות סתמה. ואת אמקרי לנובלות תמרה, אלא למאן דאמר בוש לקמרה, ושזה אותו מין בשני המקומות, ניתני אידי ואידי נובלות תמרה, או אידי ואידי נובלות סתמה, הוא מסיים את הגמרא ואומרת, קשיא, באמת קשה למאן דאמר, שבשני המקומות זה בוש לקמרה. לסיכום, במשנתנו כשכתוב נובלות ברור שמדובר על בוש לקמרה, ועל כן תנא קמא יגיד שמברכים עליהם שהכל, ואילו רבי יהודה יגיד כלל לא מברכים עליהם כיוון שהם מין כללה. ואילו במשנה בדמי, שמה המחלוקת האם נובלות
פירושו נובלו תמרה, אם פירושו בושלה קמרה, או תמרה דזיקה. בהצלחה רבה ולהתראות מחר.